סרטון קצר, אנחנו באינדיזיין, בוא ניצור פה מסמך חדש, נבחר פה פרינט או אחד מהפרופילים המוכנים שיש לי פה וניצור אותו. אני אקח פה ריבוע ואנחנו נסתכל פה בסוואצ'ס ובקולור. אם אני אקח את השחור הזה, אז זהו שחור שהוא סימויי אם נמיר פה לקולור סימויי-קיי אפשר עוד 100 אחוז. זה מוכן, נעשה פייל, אקספורט. נקרא לזה אין דיזיין בלק סין ווי קיי 100% K ואפשר לראות שכאשר אני שומר את הג'י.פג מוגדר פה קולור ספייס סין ווי קיי ברזולוציה 300. אני מקפוץ לאילוסטרייטור ונעשה פה מסמך חדש וגם פה נבחר פרינט a4 אפשר לראות פה גם בקולור מוד כתוב פה סין ווי קיי קולור נעשה קריאייט ונכתוב פה AI כדי שיהיה לכם קל להתמצות, ניצור קובייה חדשה ואפשר לראות פה גם ב-COLOR שזה 100% K. אז אנחנו נשמור את זה על השולחן עבודה שלנו, נקרא לזה AI 100% K, CMYK, זה use artboards, זה export, אתם יכולים לראות שהCOLOR מוד ה-CYK, 10 הכל טוב יפה ובוא נפרגן לו ברזולוציה כשאני אקפוץ לפוטושופ, אם אני אעשה פה open ואני אפתח את שני הילדים האלה אז הם נראים ככה עכשיו אנחנו פה ל-window range ו-tile ורטקלי שנוכל לראות את המקביל עכשיו אני אציף פה שכבה חדשה אם אני אקח מברשת ואני אבחר פה שחור בפינה זה שחור שהוא שחור rgb לא שחור של דפוס ואז אם אני אקח מברשת קשה והיא 100% לא שקופה ואנחנו ניתן פה spot זה נראה עמוק ואם נעתיק אותה לפה גם פה זה נראה עמוק עכשיו למה זה קורה כי שחור ש-CMWK הוא שחור שהוא דל יותר משחור שהוא RGB כי פיזיקה אוקיי? RGB זה או ו-CMWK זה דיו מה לעשות מישה? ובכן אם אתם עובדים באינדיזיין או באילוסטרטור ובא לכם פתאום לעשות הכל ב-RGB ניגשו לפייל ודוקימנט סטאפ ותשנו את הפרינט פה ל-Web רק תשימו לב שברגע שתעשו יחידות המידה פה ישתנו אבוי, אז מה לעשות משם? ובכן, אם אתם עדיין רוצים להישאר על A4, פשוט תשנו את זה חזרה ל-A4 ותוודאו שהוא עומד שוכב במה שזה היה ותעשו אוקיי, וזה נפתר לא בדיוק, הקובייה הזאת עדיין בשחור של CMYK אז אם אני שכפל אותם ונמיר את זה פה לסביבת של צבעים של RGB או HSB, אחד מהחברים האלה שתבדו שהכל על 0 בשני המקרים האלה, אז HSB או RGB ועכשיו, אם נשמור את זה נקרא לזה indesign black rgb versus CMYK נשמור על זה תוודאו שאתם שומרים בסביבת העבודה שהיא rgb רזולוציה 300 לדוגמה אם אתם באילוסטרטור קשור פשוט פה לפייר, document color mode rgb אותו דבר ואם אני אשכפל את הילד הזה נלך פה ל-HSB ונאפס את כל הסיפור הזה ונעשה עוד פעם פייל, export as נקרא לזה ai rgb versus CMYK נעשה so פה User outboards, so נעשה פה export RGB 10-300 פצצה, זה so אוקיי. Okay. נסגור את הטרור הזה, נפתח את הטרור החדש, שזה זה וזה ו-open. ועכשיו אנחנו נעשה פה את האל ורטקלי. עכשיו, משום ה-indisign החליטה להפוך גם את השחור הקודם שלנו לשחור מוקטר, שזה מוזר. והאילוסטרטר לפחות שמר על הסים וכאי שחור מקורי, והנה השחור RGB שלו. מסקנה, כשאתם צריכים לעשות שיט שהולך לאינטרנט תעבדו על rgb, כשאתם צריכים לעשות שיט שהולך לתפוס תעבדו על CMYK, זה לא יכול להיות גם וגם, תפסיקו לערבב לי בשר וחלב כל יום